אתה רוצה לברוח והכל נראה אפור יש מקום בו תראה אחרת את כל הצבעים שרק תחלום החיים במנהרה של חושך מוחידה שאין לפתור תרים הבא תסתכל קדימה העולם מראה לך טעור תמיד תזכור ישנו גבר, שיהיה לך המון המון מזל טוב לבר מצווה, שיהיה לך יופי של אירוע, תעשו שמח, תמשיך להיות ילד טוב. שיהיה לך בהצלחה בהכל, תשמור על עצמך, תהיה בריא חמוד. ניתאי, יהיה לך הרבה הרבה מזל טוב על הבר מצווה, הרבה בריאות בחיים ולא יברך אותך. לניתאי, שיהיה לך המון מזל טוב, תצליח, המון בריאות, אושר ואושר, תהיה ילד טוב, ושיהיה לך אחלה אירוע. מזל טוב, גבר. לניתאי היקר, מזל טוב לרגל בר המצווה, אושר, בריאות, והצלחה בכל מעשי ידיך. נחת להורים המאושרים. תקשיב את כל החלומות שלך, תעשה נחת להורים והמון מזל טוב. בסדר, לניתאי, המון המון מזל טוב, מלחך המון בריאות, המון אושר, והלוואי וכל המשאות שלך יתגשמו. שיהיה מזל טוב לכל המשפחה. מזל טוב, ניתאי, I wish you all the best. Enjoy. ליטאי, המון המון מזל טוב לבר מצווה שלך, ויש לך המון אושר ובריאות בחיים, ותצליח ותמשיך לעודד אותנו. מזל טוב. ניתאי, יש לך המון מזל טוב לבר מצווה, מאחל לך המון בריאות, אושר, הצלחה, הצלחה בלימודים. תהיה לטוב, תעזור להורים, שיהיה לך רק שמח בחיים. מזל טוב. ניתאי, המתוק, המון מזל טוב, בריאות, אושר, הצלחה בכל, שתגדל, תהיה מאושר, תרווה המון נחת למשפחה היקרה. תבוא אלינו לסמי עופר, מחכים לך במגרשים. ניתאי, שיהיה לך המון מזל טוב לרגל בר המצווה, שיהיה לך הרבה בריאות, נחת, אושר, תצליח, תמשיך להשקיע בלימודים וכל מה שתרצה יקרה. לניתאי, המון המון מזל טוב, הרבה בריאות, אושר, הצלחה, תצליח בחיים, תעשה נחת להורים, שכל משעות לבך יתגשמו לטובה, אוהבים אותך, תמשיך לאהוב כדורגל את מכבי חיפה, אנחנו מאחוריך.